לפי היום הקונצרט הראשון בשנה, זמרת הסימפוניה של הטכניון. הערב התרגשות כפולה, קונצרט ראשון של השנה, סוף סמסטר ראשון, וגם קונצרט ראשון שלי כנהל מוזיקאי לנצח את הזמרת. היום אנחנו נשאר באזור המאה ה-19, כל הקונצרט, תקופה רומנטית. התחלנו באוסטריה, אחרי שם סופר. אוברטורה לאופרטה שנעלמה כאן מהשטח, שעת האוברטורה של המנגנת. אני חושב שאתם מכירים את המנגינות המוכרות מכאן. אנחנו עוברים מאוסטריה הישר לרוסיה. בעצם הולכים לרוסיה, אנחנו מגיעים את קריאת צ'ייקובסקי. מלחין רוסי, שאומנם חי ברוסיה ויצא ברוסיה, אבל שעת ההשראה שלו מאירופה. ממש העריץ את המלחין האירופאי. אפילו הסימפוניה החמישית שנגיע לכם היום, הוא היה במסע באירופה בזמן שכתב אותה, שולחים אותה, הוא מזדמן איזושהי ארוחת ערב, זה קנה חבר שלו, לשולחן, ישבו איתו, ברמס, גריף, כל החבר'ה האלה ביחד לארוחת ערב. מצחיק הוא שברמס חיזר אחרי צ'ייקובסקי בשביל שיהיה אותו ויתן לו תשומת לב. צ'ייקובסקי לא חייב את המנגינות של ברמס, אבל הביא את הסימפוניה הזאת לגריף. כותבים לכם בתוכניה קצת את נושא הקורות חייו של צ'ייקובסקי, הבחור שהיה מתוסכל. באותה מיניות, זה היה הומוסקסואל שלא ממש את מעבר וכולי, ולכן נושא הגורל העסיק אותו המון המון המון, וגם מה שנגן היום, זה הפרק השני של הסימפוניה החמישית שלו, הפרק האיטי יותר, המון עם המון המון של גורל יש שם, המון כאב, המון שיאים רגשיים, תראו תזמורת מתחילה עם משהו מאוד קטן, מגיעה להרים, הרים, הרים של רגש. אז אנחנו נגיע את הפרק השני בתוך הסימפוניה החמישית של צ'ייקובסקי.
זה לא עובד, לא חושב, זה עובד. תראו לכם שהתזמורת המורכבת בסטודנטים ונגנים מחויבים שמגיעים לפה כל שבוע לנגן מתוך חבל המוזיקה, ונגן עם צ'ייקובסקי בתזמורת הזאת זה לא מובן מאליו בכלל, זו מוזיקה מאוד מורכבת ומסובכת, אז באמת, באו לראות התזמורת על הביצוע הנהדר, אבל זה מצפה לנו. אז מרוץ אנחנו יודעים לצרפת, עדיין כבר במאה ה-19, כמו שאמרתי, עוד מחזה בשם הנערה מאב, שמדבר על הנערה מאב. המחזה עצמו קשן ולא הצליח, אבל כתב לו בחור בשם ביזה, צרפתי באותה תקופה, מוזיקה, והמוזיקה נשתמרה לה לאחר שהמחזה קשן. אגב, המחזה מדבר על איזה בחורצ'יק בן כפר שמחזה אחרי הנערה מאב, ומתאייש בקשות, והקשור מגלה שיש לה עבר מפוקפק, אביה ספר סוסים מפוקפק, הוא הולך לקפוץ מהחלום ומסיים את חייו כך, וכך הוא בא המחזה. נראה שזה לא מספיק שיווקי, ולכן זה לא הצליח. אבל באמת נשאר המוזיקאי נגידה בתוך שתי סוויטות, זאת אומרת, זה מין אוסף של קטעים מוזיקליים. אנחנו נגיד את הסוויטה השנייה היום. לא כל הקטעים בסוויטה גם במחזה, אני גם אספר לכם בהמשך בין לבין, אבל הקטע הראשון בסוויטה נקרא פסטורל. פסטורל, נותן לנו איזושהי אווירה כפרית, משהו שקשור את הטבע, אולי הבן כפר הזה, משהו לנוח. הקטעים עצמם בנויים משלושה חלקים, כל קטע בנוי מא' ב' א'. יש לנו כאן איזושהי פתיחה סימבולית מאוד מרשימה וגדולה, ואחרי זה סולנים שמנגנים, אז הקטע הראשון מתוך הסוויטה השנייה שביזה הנערה מאב, פסטורל. Thank you.
כאמור זה הפסטורל, והקטע השם תוכלו שנגן לכם, תוכסריטה, נקרא אינטרמצו. אינטרמצו, הפירוש המעולי של המילה אינטרמצו, אינטר, זה משהו שנמצא בין לבין, אולי בתוך, מצו, חצי. ומדובר על קטעי ביניים, עם סוג של מילת ביניים כזו, הייתה נהוגה גם במוזיקה הקונצרטנט וגם באופרות. קטעים בין לבין שלא נחשבים בהתחלה, ולאט לאט הפכו להיות קונצרטים שלמים של אינטרמצים. בעצם הפכו להיות כמו הדרנים כאלה, לחייבי הקהל, אלא זו אינטרמצי. מתחילים אותם איזושהי אמירה מאוד חזקה של התזמורת, לאחר יש סולו נהדר, מאוד יפה, בועט בעצם, של שני כלים, האחד הוא קרן יער, והשני הוא כלי מיוחד לתזמורת הסימפונית, סקסופון, אלקטרון וסקסופון, ציל מעניין, אז האינטרמצו בתוך הסכויתה השנייה. Thank you.
שוב, טרמינולוגיה מנועת, גם תוך המילה מנוי, מנוי זה מי שיודע גם תפריט במסעדות וגם פירוש המלוק, משהו קטן, זהיר. פאדה מנוי זה הצעד של המנועת שעובדים במקור, מנוי נכנס לתוך הצעות המלוכה, הפך לרבוד אריסטוקרטי, ולאט לאט גלש לתוך היצירות הקונצרטנטיות, הסונטות, הסימפוניות, הסוויטות, הפך להיות משהו בסטנדרט של המוזיקה. בדרך כלל יש לנו מנואט, טריו מנואט. השאלה היא שאלת למה יש טריו באמצע, אם עוד תשובה פשוטה, טריו זה עוד מנואט בעצם. הסיבה היסטורית, הם עובדים את זה. אנחנו נכנסים לשבום של לרקוד, אז עושים עוד אחד אחרי השני שיהיה ככה בסירקולציה של האנרגיה, לא להפסיק את זה באמצע. אז כאן יש לנו גם כן מן א' ב' א', אבל הפעם מהסיבה ההיסטורית של המנואט, מנואט, מנואט. שני מנואטים, אחד באמצע ושני הצדדים. כן חשוב להגיד שהמינואט הזה לא היה במהלום החזה, דווקא שם איזושהי אופרה, אופרה של מזה, וכאן משתמש בסקסופון, זה דווקא של זמרת, במקור שם איזה כמה זמרת. יש כאן סולו נפלא, דואט, אנחנו נקשיב לאחר, שבאמת הנבל והחללית שלנו, אז אני לא אתפוך מהרן מהרן, בבקשה. Thank you.
איזה כיף רק לעמוד ולהקשיב למנגנים, אני לא צריך כלום. הקטע האחרון בתוך הסוויטה שאני אגלה לכם, ריקוד הפרנדול, ריקוד יום הפרובנס בצרפת, מאופיין לתוך החליל, תשמעו אותו באמצע. שוב, יש א' ב' ד' כזה כשהבט הוא הפרנדול בעצם, בכלל עם מרש כזה גדול מאוד מרשים, וזה נחתוב את הסוויטה, נמשיך הלאה. אז ריקוד הפרנדול.
עכשיו אני אעשה לכם קצת פרומו קטן, בסמסטר הבא, אנחנו עושים מוזיקה בשם מוזיקה אמריקאית, יהיה לנו את הסונה בכחול של ג'ורג' גרשווין, אז אני יכול לשמוע, ויהיה לנו את הפתיחה של קנדיד של רונלד ברנסטיין, שזה ממש מיטב הרפרטואר האמריקאי, יהיו גם אורחים סולנים צעירים שנגנו צ'ארלי פארקר, שהוא בא לתצמור את החגיגה, ועכשיו אנחנו נחתום את החלק שלנו בקצת הזה. עם ריכוז לבן מספר שמונה של בוז'ק. אנחנו שם, לא ארחיב על זה עוד, זה בצ'כי איפשהו, שם הוא הגיע, חזר ליום, וזה מספיק לנו לערב, אז שיהיה לכם ערב נפלא, ושתודה לכם שבאתם, נתראה בחסדה שלנו. תודה.